צהריים טובים, קהל נכבד, ברוכים הבאים למחזור השמיני בליגת העל בכדוריד, במשחק מפגיש בין מועדון כדוריד באר שבע לבין מכבי קריית מוצקין. נתחיל בהצגת השחקנים, תחילה האורחים ממוצקין. ראש הקבוצה מספר 11, עמר ברק. מספר 1, דרין בקשי. 4, מרקו טריביץ'. 5, אסף סבא. 7, אלי אוחיון. 15, סרגי יוסקו. 16, עומר סימון. 18, גיא סגיל ביט. 21, אופק קורג'ו. 24, טל עידו. 25, בלטיטר מתן. 33, לאורי צ'בילי. 48, דניאל צמח. 85, פוסיץ' אלכסנדר. שופט מספר גבול יעקב אליאל כהן, שופט מסעוד קיר קמינסקי.